הנה תמונה נוספת, היא נכנסת לחנייה. הרכב שלי למעלה מעט, תכף היא ממש תדבק אליו כדי להיכנס. היא ממתינה לאישה שתוציא את הרכב שלה כדי שהיא תוכל להיכנס במקומה. כרגע יש רכב בחנייה שניתן לראות שהוא בא מהצד השני, ומזה כנראה היא נלחצה שהוא ייקח לה את החנייה או משהו, ואפשר לראות בבירור שהיא פה ממש נדבקת מאוד לרכב שלי, וברגע שהבחורה יוצאת היא עושה רוורס ארוך. עכשיו ניתן לראות את זה. פה היא בעצם פוגעת מעל גלגל שמאל צד נהג, כולל שבירת פנס ופגיעת פח. עושה את זה פעם אחת, פעם שנייה היא מבינה שהיא לא מצליחה לעבור והיא פוגעת ברכב. הנה רואים את זה פעם שנייה, חלק עליון בסמוך לעמוד ניתן לראות. פה היא ממש כבר מבינה שהיא לא עוברת, היא יוצאת ומתיישרת ועושה רוורס נוסף, שבעצם ברוורס הזה היא מצליחה להיכנס לאחר פעמיים שהיא פגעה. כמו שאמרתי, יש הודעה של בעל הרכב לגבי זה שאכן ביתו נהגה ברכב ופגעה, ומשום מה לאחר זמן קצר הייתה הכחשה שלהם אל מול חברת הביטוח צד ג', ולכן הסרטונים האלה הוצאו מהמשטרה באישור.